בועז שרעבי וגליקלי נרתמו לטובת ילדים חולי סרטן, והם ישירו בערב ההתרמה שיתקיים ביום שני ה-21, זה בשבוע הבא, ה-21 ביוני. עמותת גדולים מהחיים זימנה אל שני הזמרים האלה, הזמרים הגדולים האלה, נער ונערה שהם חולים בסרטן, ושהחלום שלהם זה להיות זמרים. אחת מהם נמצאת כאן קורל ודר. שלום. שלום בועז. אהלן. סרטן לא פעם אחת, פעמיים תקף אותך. מתי זה התחיל? כשהייתי בת 11, ממש כאילו יומיים, 3 לפני יום הולדת. בת כמה את עכשיו? עכשיו אני בת 14. כן. התחילה לקרוב לי הרגל, וזה בעצם סרטן ברגל. אז התחילה לקרוב לי הרגל ולהתנפח, ובהתחלה כאילו לא כל כך ידעתי מה זה. חשבתי שזה אולי דלקת, גם הרופא שבדק אותי בפעם הראשונה גם שקל שזה אולי דלקת. אבל אחר כך כשהתחלתי לעשות בדיקות וצילום, אז הבינו שזה לא דלקת, ועוד בדיקות, ובסופו של דבר הבחינו שזה סרטן ברגל. ולאט לאט זה הלך להתפתח. כן. בהתחלה עשיתי טיפולים במשך שנה של כימותרפיה, וכמה ניתוחים למטרות שונות שקשורות ברגל או שקשורות לטיפולים בכללי. ואחרי שנה סיימתי את הטיפולים, ואז בעצם הלכתי עם רגל ישרה. כאילו... לא יכולת לכופף את הרגל. לא יכולתי לכופף את הרגל בגלל הניתוחים וכל הדברים, זה היה אמור להיות משהו שמשתנה. אז היה... עם פיזיותרפיה או ניתוח מסוים. אחרי שנה שבעצם הלכתי עם רגל ישרה, מסיום הטיפולים האלה, התחילו לי עוד פעם כאבים ברגל בדיוק באותה נקודה, ואז הייתי צריכה לעבור ניתוח שיגרום בעצם לברך להתקפל, ושאני יכולה ללכת נורמלי. אבל גם זה לא הספיק. ובניתוח מצאו גידול חדש, וגילו שבעצם המחלה חזרה ברגל בדיוק באותו מקום. ואז שקלו מה לעשות, ובסופו של דבר החליטו לדחות את הרגל. אז רגל ימין שלך פרוטה בעצם עד למעלה. ואת משתמשת בפרוטזה? כן. כמה זמן כבר בעצם הפרוטזה? בת כמה את עכשיו? 14. עכשיו 14, אז בערך שנה כבר יש לך פרוטזה? לא בדיוק, כי זה תהליך, כאילו עד שאפשר להתאים. שכרות מתאחד, עד שאפשר להתאים פרוטזה ולהתאמן, וזה שרירים שצריך ללמד אותם איך לפעול. וכרגע את כל הזמן עוברת בדיקות כדי לראות שאין מתקפה נוספת. כן, כל חודשיים, חודש, לא, כל חודש אני נמצאת בבית חולים לביקורת, וכל 4 חודשים אני עוברת בדיקה כללית בריאות, לבדוק שהמחלה לא חזרה. אבל נכון לעכשיו אין לנו רגל, אבל אנחנו בריאים. כן, נכון לעכשיו. שישאר ככה. ברור השם. עכשיו, איך נוצר המפגש הזה עם בועז? מאיפה זה בא? שיחת טלפון, סתם, שהתקשרו אליי מגדולים מהחיים, ושאלו אותי, סיפרו לי שעושים יום, יש הופעה של בועז שרעבי בגליקריה, שכל התרומות מההופעה הזאת למען גדולים מהחיים, ושזו עמותה למען ילדים חולי סרטן. שעוזרת לילדים להגשים את החלומות שלהם, חולי סרטן. ושאלו אותי אם אני מעוניינת לשיר. אבל לא סתם שאלו אותך, אני מניח, אם את מעוניינת לשיר. כן. למה? כי אני אוהבת לשיר, ואני כותבת ושרה, וזה משהו שאני אוהבת להתעסק. ואז מה ענית להם? שכן. בטח! כן? בהתלהבות? ברור. או שאמרת, אני? זהו, מאוד בהתלהבות. כן. ואז מה, הם שאלו אותך מה את רוצה לשיר איתו? כן, אני בחרתי את השיר שלה, נראה לי כזה מתאים ויפה. והוא? אם את עדיין אוהבת אותי. יש לנו קטע, למי שבמקרה, בועז, לא מכיר את השיר הזה. אני אמציא מילים שאת תגידי אם את כבר להצטרף? צטרפי ספונטני. תשמור את זה לענייני האומה. את רוצה לשים לשיר או ש... ניסים מקצועי יותר. שאנשים יצאו לפה, אז תהיה הפתעה. מה שנקרא שיש שוס רציני. כן. אוקיי, בועז, יום אחד אתה מקבל טלפון מבחורה? לא, למען האמת הם כנראה התקשרו לממונים עליי במשרד. ובהחלט, מה אני אגיד לך, קודם כל שתיבדל חיים ארוכים. והתחברתי לזה כי אני די מחובר לדברים האלה, מפעלתי אותי בן אדם כמו כל אדם.
אני גם הייתי שזור וקשור שנים רבות לתיכון מנחם, שאני מקורב להוריו, ואני הכרתי את המנוח, טרם לכתוב, עליו השלום. וכמובן שאני הבנתי מה העומק בשאלה שלך. כולנו חפצים, כל האומנים, לא רק אני מאמין שכל האומנים, ברגע שזה קשור לנתינה, כולם מוכנים לעשות זאת, ובתקווה שיתבשר בשורות טובות, שכולם יחלימו בעזרת השם. והשיר הזה מקובל עליך, או שהצעת לה אולי לעשות את זה? הייתי שר בשבילה גם בערבית. בדואל, בין שני קולות. whatever. אז מתי אתם מתחילים את החזרות? יום רביעי אנחנו הולכים לאורן בכר לכפר טרומן. כן. אנחנו נמצא טון נשמתים לקול שלה, ואנחנו נשחק אותה, נכון? יכול להיות שמזה יצא כבר... אני כבר יצא כבר משהו מאחורי הקלעים, אמרתי לה שכתוב טקסט ואני נכין לה אותו. כן? סיכמתם? כן. כי אתה... בנוחות האבא יגאל, כן. אתה בטח כהרגלך כבר בדרך לדיסק חדש, לא? כן, הדיסק יוצא בעזרת השם בימים הקרובים, אבל לא באתי פה לעשות קידום לדיסק שלי. אני יודע. באתי לעניין של... אני רק רציתי להציע, הדיסק החדש כבר סגור, אבל אולי הדיסק הבא צריך לעשות משהו באמת ביחד. בעזרת השם, אומרים It's never too late, בשפת האם שלי, אבל יכול להיות. את רוצה באמת קריירה של זמרת? כן, כאילו חלום אחד מרבים, אבל כן, אחד החלום. והיום את עושה משהו בכיוון? כלומר, חוץ מזה שאת כותבת לעצמך, או לומדת שירה או מוזיקה או משהו כזה? אני לומדת שירה, אני הקלטתי כמה שירים שלי, ואני כותבת שרה. אז תביאי בהזדמנות, כי אתם נותנים לאולפן, תביאי מה שישמע. זה יקבל חוות דעת מקצועית. אנחנו כבר סיכמנו את העניינים אנחנו טלפונים, מאחורי הקלעים, אם בוששתם לקרוא לנו, כבר עשינו הכל כבר סגור. מאחורי הקלעים. כן? היום את מרגישה בסדר גמור, אני מבין, נכון? יש המון ילדים, לצערנו, וגם מבוגרים, שמתמודדים עם המחלה הזאת. יש לך איזה שהן מסקנות שאת יכולה אולי לתת לאנשים, מה שנקרא, טיפים, עצות, איך להתמודד כשזה נופל עליך? משהו מהניסיון האישי שלך? תמיד לחייך. שזה את עושה בחן רב, אני חייב להגיד. תודה. נכון? יש לך חיוך כובש? עוד דרך, ולהאמין. כן. זהו, בדיוק. רציתי להגיד, להאמין בעצמך שאתה יכול לעבור, ואתה, כל דבר קשה שאתה עובר, תמיד תראה את הדבר שאחריו. איך אחר כך שאתה תחזור לשגרה, איך אתה תרגיש, ולהאמין שאתה יכול לנצח ולחזור לשגרה ולחזור לחיים הרגילים. קורל ודר, בועז שרעבי, תודה רבה שבאתם. גם לכם, ואני מבקש שאנשים יבואו ויתרמו כזה למען החיים. אמן ואמן. תודה רבה. גם לכם.